לאה, מאחורי לאה ומתחת לישעיהו. השלט ההנצחה הזה הוא שלט חדש מ-2012, זאת אומרת, תשעין עין ב', כאשר שנה לפני זה המשפחה הציבה שלט מאבן, מאבן שיש, שנמצא בדיוק במקום איפה שישעיהו יושב עכשיו שם. השלט ההוא מוטש. וארבעה חבר'ה, ותכף נשמע את הסיפור, שהגיעו לכאן בטיול, היום הם בצבא, אני חושב חלק בקורצינים, דובדבן, תכף נשמע את הסיפור מפי אחת האימהות, לא ידעתי שהיא כאן. אז הם מיוזמתם נפגשו עם המשפחה, והם מיוזמתם הקציבו את השלט החדש הזה, שברוך השם מחזיק מעמד כבר עד היום, לא מנוצץ ושומר ומתקיים למרות הנהירה לברזל אצל הסינים. המזל שלהם שכנראה השלט הזה הציבו אותו אחרי שגמרו את האולימפיאדה בביג'ין. בכל מקרה השלט הזה עומד, ואני הייתי שמח קודם כל נשמע את הסיפור של הצבת השלט, ואז נעבור לסיפור הרצח של שושנה ועודד. אז הנה האמא של של דת? כן. טוב. ארבעת החבר'ה האלה הם חבורה שמטיילת הרבה בארץ וגם בירדן. וכשהם היו פה באחד הטיולים הם ראו את השלט המנוצץ. שומעים? לא. אז הם חשבו על הרעיון, ובין היתר הם מעריצים של מאיר הר ציון, קראו בעל פה קדימה ואחורה את היומן. ורצו הזדמנות ליצור איתו קשר, וחשבו שדרך השיפוץ של המצבה אז הם יצליחו לתקשר איתו. ניסו והסתבר שכבר לא היה במצב לדבר, אבל הם יצרו קשר עם האחות רחל שגרה ברמת השרון. ישבו אצלה בבית ושמעו את כל הסיפור וניגשו לאיזה עושה מצבות שיכין להם את השלט. לאור הסיפור של השלט מאבן אז הם אמרו שהולכים השלט מברזל באמת, והם התכוונו לשלם לאותו עושה מצבות, והם שמע את הסיפור ועשה את השלט בחינם. וכטיול גיוס של הבן שלי, זה היה בדיוק בט"ו בשבט, הם היו פה כמה ימים במדבר, הם קיבלו את השלט, הם באו עם איזה גנרטור כדי שיוכלו ממש לרתך אותו לתוך הסלע, והשלט מחזיק מעמד. אז צילמנו ונשלחנו בוואטסאפ שיראה שזה עדיין. זה הסיפור בעצם. זהו? טוב, אמא של דן סיפרה לנו את הסיפור בקצרה, אבל לי לקח קצת יותר זמן להתוודע לכל הסיפור הזה, ואולי בעניין הזה איזשהו גילוי עצמי. בזמנו, איך הגענו לכל הסיפור הזה? בזמנו ראיתי שאחד מהטיולים של חוג אלעד כתב שהוא מבקר באנדרטה של שושנה ועודד, ומבחינתי עד עכשיו זה היה משהו שקיים היה, אבל לא ידעתי בדיוק איפה זה היה ממוקם. וברגע שראיתי שזה כבר הוא עלה בעמוד ענן, אז החלטתי כבר להיכנס לעובי הקורה בצורה יותר משמעותית. האיש שחשף אותי לסיפור, אפשר להגיד, הוא בעצם הגיש של מאיר הר ציון, אורי וול. כאשר ארבעת החבר'ה נפגשו, הם נפגשו בהתחלה עם, רצו להיפגש עם מאיר ועם המשפחה, אבל הם פחות ידידותיים לסביבה, איך נקרא לזה, הם לא כל כך חברותיים, והם שלחו אותו ישר לנציג המשפחה, אורי וולף. אורי וולף גר ברמת השרון, אורי וולף הוא הגיש של מאיר הר ציון, הוא נשוי לאחות הקטנה שלו, רחל. הקטנה הזאת כבר מתקרבת ל-80, אבל בכל מקרה אחותה היא אחות הקטנה. ואז כשנפגשתי איתו, אז הוא התחיל לספר לי את הסיפור, מה שהוא ידע. הוא הראה לי חלק מהמקורות, לא את הכל הוא הסכים להציג, אבל מכאן בסופו של דבר בהמשך אפשר היה לקבל אינפורמציה כבר מקיפה על מה שקרה. אז הסיפור מתחיל, בוא נגיד, בחנוכה 50 תש"י י"ד.
דלת, נכון? קיצר, בחנוכה 1954, לפני שהוא יזרוק אבנים, שושנה ארציון והחבר שלה מדגן יבד, עודד וגמייסטר, הם מגיעים לעין גדי במטרה לעשות טיול. שושנה היא אחות הקטנה שלו, ילידת 36, מאיר ארציון יליד 34, והיא הולכת בעקבותיו גם בהכרת הארץ, אני אזהר לשוני, גם בהכרת הארץ וגם במבנה אישיות מסוים. היא הרוח החיה בנושא של הטיולים, והיא למעשה גרה בתקופה ההיא בבית אלפא. אני אולי חייב לחזור לאחורה איזה כמה שנים. מאיר ארציון ושושנה נולדו בהרצליה. כשהם היו קטנים הם עברו לרשפון וחיו ברשפון. ברשפון יש את ההיכרות של מאיר ארציון עם פאי. זו הסיבה שימשיך להיות חבר ילדות, חבר אישי שלו עד הסוף. קצ'ה הוא גם מרשפון. בשלב מסוים ההורים מתגרשים. מאיר עם אבא שלו, עובר עם אבא שלו לעין חרוד, ייחוד, ואילו האם עם שתי הבנות, עם רחל הקטנה ושושנה, עוברים לבית אלפא. מאיר מטייל הרבה, וגם שושנה הולכת בעקבותיו. אולי הידוע מהבחינה הזאת, זה הטיול של שושנה עם אח שלה, כשמאיר היה בן 16, מאיר היה בן 16, והיא 14, והם הולכים לטיול, לפטרה. לא, מה? לאלת, לא, לא לפטרה ולא לאלת, אלא לסוריה. בדרך, הרי אנחנו, בדרך מה שקורה הם נתפסים, הם יושבים קצת בבית המעצר, יש שם בספר תיאור שהם יושבים בבית המעצר עד שהם מוחזרים. אז זה בעצם ההיכרות של להכיר מי זאת שושנה. היא הולכת בעקבות מאיר, היא מטיילת, טיילנית מאוד מאוד רצינית. והיא בגיל כשהם מגיעים לפה לעין גדי, אז היא בעצם בשנתה ה-18, 18 וחצי. עודד הוא בן 18, הוא צעיר ממנה בכמה חודשים, הוא איש גן יבט. בעצם זה היכרות הראשונית שלהם, הם נהיו חברים כמה חודשים לפני זה. ואז הם מגיעים לעין גדי. להגיע לעין גדי באותם ימים זה לא כל כך פשוט. זאת אומרת, ולהגיע לעין גדי זה לא שתופסים אוטובוס מירושלים ונוסעים לקליה ונוסעים לשם, אלא מגיעים לבאר שבע, ובאר שבע חייבים להתייצב במה שנקרא בבית המושל, ואז מארגנים באיזשהו קומנד קרים 4 על 4 שרק הם יכולים לעבור בדרך הדרך עדיין הלא סלולה לעין גדי. זאת אומרת, הסיפור הזה לוקח כמה שעות טובות, והם מגיעים, הם מגיעים לעת ערב להיאחזות של עין גדי. עכשיו, בעין גדי יש להם כוונה לטייל. עכשיו, לאן הם מטיילים ומה הם עושים, זה במסגרת תעלומה עד היום. ההצהרה הרשמית של המשפחה, בכל מקרה, הם אומרים שהם רצו לטייל למצדה. זאת אומרת, הם מתחילים ללכת בעין גדי, לעלות ולהגיע למצדה. אבל זה לא כל כך מתיישב, לא כל כך מתיישב עם היכן התגלו הגופות והיכן בוצע הרצח. משום שאם מסתכלים טוב, אז הרצח בוצע פה בנחל הרוגות. על מנת להגיע למצדה, זה לא כל כך הגיוני לנוע כל כך צפונה, ואז להתחיל לשבור דרומה וללכת לכיוון מצדה. לכן, נקודת המוצא היא, לפחות כמו שאני רואה את זה, ובשיחות שהיו לי עם כמה, אז מניחים שהם התכוונו להגיע לירושלים. במילים פשוטות, הם התכוונו לעלות למצפה עין גדי, לעלות למה שנקרא נג'אר, מצפה עין גדי, ומשם להמשיך בדרך העתיקה
שהולכת לתקוע, זה הדרך שהולכת לאורך מעל נחל הרוגות פה למעלה. ואחרי הדבר הזה, אני מעריך, הם היו חותכים לכיוון הרודיון וחותכים לכיוון ירושלים. למה אני מניח שזה קרה? מסיבה אחת פשוטה. קודם כל, הם גם שושנה וגם עודד היו מצוידים בנשק. הנשק שהם היו מצוידים גם ברימונים וגם בנשק, הם קיבלו אותו ממאיר הר ציון. המשמעות של הדבר הזה זה שאני מעריך שהוא צייד אותם בנשק אם הם התכוונו לעבור את הגבול בשטח יותר בעייתי מאשר לחצות להגיע למצדה, משום שלהגיע למצדה אתה לא חייב לעבור את הגבול, אתה לא חייב לעבור את הקו הירוק, זה דבר אחד. מצד שני, יש איזו טענה שנשמעה, שמאיר מספר שהוא לא חושב שהיא הייתה עושה את הדבר הזה בלי שהיא הייתה מספרת לו. אז על כל דבר שאני אגיד יש דבר בהיפוכו. בכל מקרה, שושנה ועודד מגיעים לעין גדי. בעין גדי נמצאת חברה מאחזות נחל בעין גדי. הבחורה הזאת היא כבר לא כל כך צעירה, היא בת גן יבט, קוראים לה נטע הריס היום, היא מבשרת ציון, והיא האחרונה שבעצם מקבלת את עודד בגלל שהוא בן הקיבוץ שלה, נותנת להם מקום להתארח שם, והם מספרים לה שהם הולכים למצדה. אבל נטע אומרת בצורה מפורשת, ואני שוחחתי איתה ודיברתי, היא אמרה, היא לא האמינה להם, היא חושבת ש... היא אומרת א', ששושנה הייתה מאוד דומיננטית בהחלטה הזאת ובנחישות שלה לטייל, והיא חושבת שהם לא סיפרו לה את האמת. מכל מקום, בבוקר למחרת הם כבר יצאו. זאת אומרת, הם יצאו בחנוכה, אני חושב שהם יצאו בקו זין בחנוכה, בקו זין בכסלב, ושזה 23 לדצמבר 54, ומפה כבר אנחנו לא כל כך יודעים מה שקורה. שבוע אחרי זה לא נשמר, אין שום עדים, הם לא מגיעים, לא למצדה, לא מגיעים לשום מקום. ואז מתחילה הפנייה, בזמנו הייתה ועדת שביתת הנשק בין ישראל לירדן, שדנה בהפרות גבול ובסכומים מקומיים לכל מיני פתרונות לוקליים. וכותבים, וקודם כל המזכירות של גניה בית פונה לצבא ואומרת שהבת נעלמה, ומכיוון שזה מגיע גם כן הודעה נוספת גם מבית אלפא מהקיבוץ של שושנה, הצבא מתחיל להיכנס לפעולה. ואז מתחיל במקביל, לפני שהצבא מתחיל פעולה, מתחילים לשלוח בקשות לאום ולוועדת הסכם השלום, שביתת הנשק, שהירדנים, אם הם יודעים משהו על זוג שהלך לאיבוד או משהו שקרה, שידווחו להם. אין שום תגובה מבחינת הירדנים. במקביל, גדוד 890, בשלב הזה 101 כבר לא קיימת, 101 בינואר, בתחילת ינואר 54, היא למעשה כבר, היא כבר מאוחדת יחד עם גדוד 890, ומופרשות שתי פלוגות שעורכות סיורים מאוד מאוד מקיפים במדבר ובעין גדי. פלוגה של סופאפו, אני חושב, עומד בזה, ועוד פלוגה נוספת של אותה גור. המפקדת שלה זה נמצאת בתל ירוחם, ומדברים פה על מאות חיילים, מאות אזרחים שמחפשים את השתיים, לא מוצאים שום דבר. יש איזו עדות נסיבתית שבאיזשהו שלב אומרים שמצאו איזה שרידי מדורה בנחל חבר עם שימורים, קופסאות שימורים מבקעת הירדן. אני ניסיתי לברר אם זה באמת עובדתית היה, לא היה, שמעתי כל מיני דעות לא כל כך ברורות.
בכל מקרה, הנתיב הזה, אם מצאו, אם זה שם נכון ומצאו בנחל חבר, יוצר לי קצת בעיה מבחינה הזאת. זאת אומרת, נחל חבר, ציר ההתקדמות שלהם בעניות דעתי, זה היה דרך מצפה עין גדי. זה היה, זה היה טבעי ביותר על מנת להגיע במעלה נחל ארובון. בכל מקרה, חלק... מה? אולי הם נחטפו והביאו אותם בכוח. אז זהו, אז מה שקורה, יש פה איזה נקודה אחת שכולם, שכדאי שידעו, הגופות שלהם נמצאו תחת גל אבנים. אני מניח, ש, וגם לפי העדויות שאני תכף אספר, שהם נרצחו ונהרגו במקום שירו עליהם. אני קשה לי להאמין שסחבו אותם קילומטרים בשביל לקבור אותם במקום אחר. אני לא מניח שזה מה שקרה. ואני לא נוטה להניח שהם עלו מנחל חבר. מכל מקום, כל החיפושים של צה"ל לא הניבו שום פרי. ואז נכנס... רגע, השימורים. מה? השימורים נמצאו בשטח ירדני. אנחנו, אם אתם לא שמים לב, אנחנו כבר בשטח ירדן. שימורים שאתה מדבר. מה? הקופסאות. הקופסאות האלה נמצאו בחבר הירדני, בנחל חבר הירדני. זאת אומרת, זה אומר מאזור של אל חולד יותר דרומה. זאת אומרת, מה הם עושים שם? קשה לי להבין, משום שאם הם נרצחו כאן. מה הם מחפשים שם? אבל מי אכל קופסאות? אז זהו, אז א', לא קיבלתי עדות ברורה שזה באמת נמצאו, באמת נמצאו, זה משום שנמצאו הקופסאות האלה. וגרסל שמועתי עובד בווליום גדול, זאת אומרת שאני לא כל כך בטוח לגבי הדבר הזה. אני אנסה להמשיך את התיאור. התיאור הוא ש... נכנס איזשהו גורם נוסף למשחק. הגורם הזה קוראים לו איזה בדואי שמתארח פה במעלים של בני הרשיידה, והם מספרים לו, הם קודם כל מביאים אותו, הם מספרים סיפור שמפגש עם זוג צעירים שהיו עם נשק ושהם נלחמו בהם. הבחור נהרג קודם ואחר כך הבחורה עוד המשיכה לראות ואחר כך גם היא נהרגה. והם מספרים על שני הבחורים האלה והם מראים לו גם את הגל האבנים. אותו בחור יוצר קשר כנראה עם הבדואים, עם אבו רביה בכסייפה היום, אבל אני יושב באזור ערד, אני חושב, אז, והוא מגיע אליהם באיזושהי צורה, והוא מתווך, אותו בדואי, שייח בדואי, מתווך עם אמן 10, יחידת המודיעין של... של צה"ל, ואומר שיש בדואי שמוכן להראות להם במדויק איפה המקום, איפה הקבורה של שני הצעירים, אבל הוא מבקש בתנאי שהוא ומשפחתו, אחיו ובני המשפחה הקרובים יורשו להם להיכנס לארץ. הם מקבלים את התנאי הזה. זה אותו בדואי מאוחר יותר יתיישב ליד הקמה וליד החצבה. הוא כבר נפטר, אבל צה"ל במדינת ישראל נותנת לו את המבוקשות, והוא אומר להם שהוא ינחה אותם היכן נמצא הקבר של השניים. ב-15 לפברואר 55, כוח של קומנד קרים של אמן יוצא, מלווה בהשגחה את ה-15 גמלים בדואים שיוצאים מעין גדי. הקומנקר יוצא מירד, בדרך הפטרול, מה שאתם מירד, יורד משטרת אום דרעד, מקביל למשטרת אום דרעד, למטה, ויגיע להר חולת. האזור הזה, הוא מחכה להם באזור הר חצרון, מי שמכיר מפה באזור הר חצרון, אמצע הדרך, הוא מחכה להם שמה. כגיבוי, מה קורה עם ה-15 גמלים האלה? הגמלים האלה יוצאים מעין גדי, לדעתי, בהבנתי, הם עולים את מצפה עין גדי, מגיעים למקום של הגל אבנים, ומתחילים לקחת חלק מהגופות. הגופות כבר מחודשיים, אני מזכיר לכם,
ואז הבדואים המקומיים מזהים אותם ויורים עליהם. הם נפעלים, מתחילים להימלט מכל, וכל הירי הזה מזיק גם כן את הקומנדקרים שנותנים גיבוי מסוים ל-15 גמלים הישראלים לברוח, לחצות את הגבול, מהם לא נקבע שום דבר. ואחר כך בדיווח נאמר שכנראה הבדואים האלה איבדו את העשתונות קצת והם לא רצו כנראה להסתבך יותר מדי בכל מקרה. זה מה שקורה ב-16 לפברואר 1955. אני מזכיר, הם נעלמו כחודשיים לפני זה, חיפושים במשך 6 שבועות לא מועילים שום דבר, ואז מידע מקומי שמגיע לאמן חושף את המקום, אבל עדיין הם לא מקבלים את הגופות שלמות, ואז באה דרישה לוועדת האום שתתיר לירדנים, שהירדנים יחפשו ויביאו את הגופות. הירדנים מגיעים לסביבה, אבל כותבים, בדיווח נאמר שמסיבות טכניות הם לא מצליחים להגיע והם לא עונים על המשימה. ואז באה דרישה נוספת מצה"ל, והם אומרים, אנחנו נספק לכם את הגשש, אחד מהגששים שהיה פה, והוא יביא אתכם. ואז אנחנו מגיעים לסוף הסיפור, כאשר האום אוסף את הגשש הזה על כביש, על כביש חברון, באר שבע, אני מעריך לו צפונית, קילומטר 69, אני לא יודע מישהו, לא הסתכלתי על זה, זה כנראה באזור מטר, באזור קצת לפני דהריה, אוספים את הגשש הבדואי הישראלי, והוא הולך עם, הולך עם הירדנים ועם האום, מביא, מגיע למקום, לוקח את הגופות, אני חוזר, לוקח דגבות, אני כבר רוצה להגיד שפעם הראשונה הוא עבור חלקי גופה, כפי הנראה של שושנה, חלקי גופה, ולוקחים את הגופות, מביאים אותם למעבר מנדלבום בירושלים, הם עוברים שם איזו בדיקה של רופא, ואז מועברים כבר לתל השומר, לפתולוגיה של, של, של תל השומר. ובעצם בסופו של דבר הגופות מוחזרות, ב-18 לפברואר מתבצע, הם, השניים נקברים, גם שושנה וגם, וגם עודד, כל אחד נקבר במקומו, עודד נקבר בדגניה בית, שושנה בבית אלפא, ולמעשה אני חייב לציין שאני יודע, אני מתאר לעצמי שזה בוצע, חלקי גופה של שושנה הובאו קודם לכן, אז אני מקווה שצורפו והגופה השלמה נקברה. בכל מקרה, זה פחות או יותר הסיפור, הסיפור ש, של, ה, של, ה, של הרצח של שושנה ועודד. עכשיו, לצורך העניין הזה, יש המשך, וההמשך הוא, ואנחנו כבר לא נספר, אני לא מספר פה את התגמול, מקום אחר. השלב הבא הוא יהיה השלב של בעקבות המעשה הזה של, של, של שושנה ו... בעקבות הרצח של שושנה ועודד, אז יש את מעשה הנקם או מעשה הגמול של, מי, של מאיר הרציון. ו... וזה מביא אותנו, וזה מביא אותנו ל... אני אספר את תחילת הסיפור, אני לא אספר את כל הסיפור, רק אני אשמור את זה בהמשך, משום שאפשר יהיה, זה יהיה יותר יהיה נכון. אם כי אני יודע שחלק יפרשו, אז אני רק אולי אגיד בגדול. בתקופה הזאת של, שהגופות מתגלות, מאיר הרציון, הוא אומר שלא ייתכן שעל כל... על כל תגובה, על כל מעשה רצח בארץ של מסתננים יש איזושהי פעולת תגמול. לא ייתכן שאחותו, הרצח של אחותו יישאר ללא תגובה, ללא תגובה הולמת. והוא חושב שצריך לבצע את הפעולה. ובשלב הראשון לביצוע, בשלב הראשון לביצוע הפעולה, הוא מנסה לעשות את זה, הוא מנסה לעשות את זה עדיין לפני שהוא יודע שהגופות נמצאו, עדיין לפני שהגופות נמצאו. ובשלב הראשון של הפעולה הוא מגייס איתו 5 חבר'ה. אני עכשיו מדבר על, על הפעולה המקדימה, שלא הייתה הפעולה הממשית. הוא מגייס איתו 5 חבר'ה,
ביניהם כמה ידועים, קפוסטה, מיכה קפוסטה, אירול, אהרון אשל, ועוד שניים, אחד, עוד אחד בשם איתן, יורם נמו, איש אין חרות, ועוד אחד גדעון אופמן. ביחד עם מאיר הם חמישה. הם אומרים לקצ'ה שמשמש שקצין תורן במפקדת 890, שהם הולכים לפעולה, לפעולה בעין גדי, אבל שלא ידווח על כך, רק שהוא ידע שהם הולכים. אריק שר... והם נוסעים בטרמפים, לעין גדי, מגיעים לעין גדי, בהיאחזות נחל עין גדי, יש שם אחד חבר שלהם, אחד בשם מאיר ברפוד, והם גם מדווחים לו שהם עולים למעלה, למעיין עין גדי, ולמחרת הם יתחילו לעלות במעלה נחל הרוגות. אלא שאריק שרון שמגיע לבסיס, רואה שחסרים לו אנשים, הוא לוחץ על קאצ'ה, מה קרה, איפה כולם? קאצ'ה בלית ברירה אומר לו שהם דיווחו לו שהם הולכים לעין גדי, הוא שולח את דודי, הסמגן שלו, עם פייפר, לעין גדי, ובעין גדי הוא עולה ברגל, הוא עולה בעין גדי למעיין עין גדי, ושם הוא פוגש את החבר'ה. החבר'ה, אני ראיינתי את אירול, אז הוא מספר, נכון? אני ידעתי שהיה פעולה ראשונה, לא ידעתי בדיוק, אבל קפוסטה כתב ספר והוא מזכיר את הפעולה הראשונה, שהוא היה אחד מהם שם, והוא נפטר עליו השלום, ואז הוא הפנה אותי לאירול, ואירול דיבר, הוא אישר את העובדה, הם ישבו שם, דודי הגיע, ודודי ציווה עליהם לחזור עמו, מה עוד שהם אמורים ללכת לקורס סינים חודשיים, שבועיים אחרי זה. מאיר הרציון היה כבר משוחרר, מאיר הרציון אמר שהוא לא עושה את זה, הוא לא נשמע לו, והחבר'ה האלה חזרו, ומאיר הרציון חזר בסופו של דבר, משום שהפעולה הראשונה נעצרה בשלב הזה. הפעולה תבוא לידי ביטוי בלילה שבין הרביעי לחמישי למרץ, חודש ימים יותר מאוחר. אז הפעולה הזאת, עליה אני אספר אחר כך בהמשך, שנגיע למקום שמתאים פה. אני רק לטובת אלה ש... לטובת אלה שפורשים. הפעולה של מאיר הרציון הייתה פעולה יחידנית שלו עם עוד שישה חבר'ה. הפעולה שלו הייתה מלווה, הם נסעו עם קומנדקר צבאי מהגדוד. כלומר, הוא היה באזור הרחולת, ומשם החבר'ה, מאיר הרציון בראשם בניווט לילה מחצות או קצת לפני חצות, הגיעו לנחל הרוגות, ושם הם חטפו כמה בדואים, ועם הבדואים האלה הם הוליכו אותם, התכוונו להוליך אותם לישראל בחלק מהדרך, בשלב מסוים הם הרגו אותם. הבדואים מהרשדיה, אני אצייר את זה קצת בפירוט, משום שגם לגבי קצת המסלול, אבל לטובת אלה שיפרשו, הם הרגו אותם, ומשם הם חתכו בחזרה, ועזבו את הרובות, חתכו לנחל חבר, והגיעו לסביבות הר חולת, ובהר חולת הקומנדקר חיכה להם. מי שהיה בקומנדקר זה ג'יבלי, אותו ג'יבלי ידוע מפעולת הזון, הוא היה הנהג. והנקודה האחרונה שאני רוצה לספר לכם לטובת אלה פורשים, בדיווח הצבאי, בוועדת החקירה, ארבעה הועמדו לדין בלבד. שלושה אחרים הועלמו. זאת אומרת, בקטע הזה, אני אספר את זה בהרחבה שם, בעוד כמה קילומטרים, שם, אבל בגדול, אין זהות בין הדיווח הצבאי, ועדת חקירה, קצין אג"ם פיקודי, גלינקה, שמואל גלינקה, הוא למחרת הגיע לשם ראיין את החבר'ה והם סיפרו את העובדות. חלק מהעובדות הם העלימו, משום שהעובדות האלה דיברו על שיתוף הפעולה של הגדוד 890 בכל העניין הזה, ולהמשך נספר. בכל מקרה, למרות שוועדת החקירה הרשמית היא מדברת על ארבעה ולמשפט הועמדו ארבעה, בפועל כולם ידעו על שישה ושבעה, וספרי זיכרונות, אני חוזר, ספרי זיכרונות שכותב גלעד, הוא מזכיר את הסיפור הזה, אני אקרא את זה בהזדמנות אחרת, רוזן ועוד כמה מדברים על שישה במפורש. זאת אומרת, למרות שהדברים האלה ידועים,
רשמית מדובר בארבעה, ועל הארבעה הללו, בסופו של דבר, הועמדו לדין, אבל הדין הזה, כמו שאני אספר בהמשך, הוא היה קצר יומין, והם בסופו של דבר שוחררו. אז זה פחות או יותר... מה? פה היה הגל והגופות פה... אז עכשיו, כיוון ששואלים לגבי הגל, בדיווח של הצבא, וגם מבחינת ההיגיון ומבחינת המציאות, הגופות לא היו כאן. אין ש... הגופות היו קצת יותר במעלה, בערך איזה קילומטר שתיים במעלה הוואדי, כשהוואדי שם הוא נפתח יותר. ובהבנתי, מה שקורה, ברגע שהם הלכו בדרך העתיקה, הם הלכו למעלה, והדרך באופן טבעי יורדת בסופו של דבר לנחל ארוגות. וכשהם ירדו לנחל ארוגות, הם נפגשו עם המעלים של הבדואים. והבדואים שזיהו אותם, גם עם אנשים עם נשק, שאפשר גם לשדוד אותם, ויש כאלה מצד אחר של המתרס שיגידו חדרו לתחום שלהם ברמה כזאת, אבל אין ספק, בעניין הזה התרחש קרב היריות, הרצח, איך שנגדיר את הסיפור הזה, והם, בכל מקרה, הם לא עברו התעללות, זאת אומרת, זה הדיווח, לא עברו התעללות. אני יודעתי, וזה כנראה העובדה, הם נרצחו מספר קילומטרים יותר צפונה בנחל ארוגות. המשפחה שהחליטה להציב פה, היה לה דעה נוספת שהיה דיווח על מקום אחר, יותר מזרחית לנו, ולכן הם החליטו למקם אותו במקום שיש סיכוי וסבירות גבוהה שהאנדרטה תישמר. והם החליטו להציב את זה פה. בוודאות גבוהה, זה לא המקום, אבל האנדרטה שהם הציבו, אנדרטת האבן, היא הוסקה לחלוטין, ולולי המעשה האמיץ, הנאצה, לא יודע איך נגדיר, של החבר'ה הצעירים האלה, אז כנראה לא היינו רואים שום אנדרטה. כשאנחנו ביקרנו פה לפני 4-5 חודשים, אחרי זה בדצמבר, אז ראינו עדיין פיסות אבנים קטנות של חלק מהאנדרטה. פחות או יותר לנסות לחבר בין הקצוות, בין אלה שפורשים ובין אלה של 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 שהולכים. איפה הוא? פה, יונה, אני חושב שיהיה יותר טוב שם. זמן סיום משוער. אוקיי, אז חבר'ה, אנחנו... זמן סיום משוער. מה? זמן סיום משוער. בוא נגיד ככה, החבר'ה שפורשים עכשיו, תוך שעה הם יהיו למעלה. החבר'ה שלנו, יש לנו בערך הליכה, אם אנחנו נלך הליכה מהירה, יש לנו בערך כשעתיים וחצי נגיע למחז דלל, הסיפור של מחז דלל יהיה בערך סיפור של עוד שעה, של הגבים קצת ומה שנעשה שם, ואז יש לנו את ההליכה חזרה, לא בוואדי, אנחנו לא חוזרים בוואדי, אלא אנחנו חוזרים בדרך האפר, שהולכת בשביל העתיק, שהולכת עד לכיוון רוג'ו מנקה, שממחז דלל זה סדר גודל של עוד בין שעתיים וחצי לשלוש שעות. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים לוחות זמנים, 12 יציאה פה, הגעה, נגיד, אני מעריך לקראת שלוש, אני מעריך שאנחנו נצא ממחז דלל לכל המאוחר ב-4. לכל המאוחר נצא ב-4, אבל יכול להיות שנלך גם ב-3, נראה בלוחות זמנים איך שאנחנו נמצאים. עכשיו, לצורך, לפני שאנחנו, מכיוון שפה חלק מהחבר'ה עוזבים אותנו, אז יש פה כמה תוספות, ואחת אחת אנחנו נתקדם. איפה, וטנברג? וטנברג? כן. אתה רוצה פה אחר כך או ששם? פה. טוב, אז יש לנו עוד שני דוברים, ואחר כך נתקדם. צביקה, לא נורא, יהיה בסדר. אני אגיד דברים קצרים. לא שומעים, צריך את השפה. איפה אדון התאריכים, אני יכול להגיד את זה בעברית. חנוכה תשכ"ו. אני ביליתי אצל מאיר ורותי כשבת. ואני לא אתן כאן באריכות את כל יצירת הקשר. הקשר נוצר
עקב מאמר שפורסם חודש ימים קודם לכן בעיתון הארץ, ובו דובר על מה זה נקרא גבר כשאתה הורג מישהו. אפשר למצוא את העיתון, ואני כתבתי למאיר ואמרתי לו שאני רוצה לשמוע מה הוא אומר בדברים האלה, ואז הוא הזמין אותי אליו לשבת. השבת הייתה מאוד מעניינת, כאן יש דוח שלם על כל השבת שחלק אי אפשר אפילו לקרוא כי זה היבטים אישיים עם המשפחה, אבל הדברים החשובים זה שפגשתי אדם שפשוט לא התאים לי לדמות שיצרו. אני מוכרח להגיד, הייתי בחור צעיר, מאוד מתלהב ממנו, אגדה מהלכת, והאדם שפגשתי היה יהודי פשוט וצנוע, שסרב לספר לי משהו על המעללים שהוא עשה. הוא לא רצה לספר על שום קרב, הדבר היחיד שהוא הרשה לי, הוא נתן לי אז את המחברות שלו, את היומן, הוא ביקש שאני אף פעם לא אדבר על זה, כי הוא לא מתכוון לפרסם את זה, זה דבר שצריך להישאר אישי. לימים כשרחל סבוראי פרסמה, אז גם הוא פרסם. יש דברים שביומן המקורי לא הועברו ליומן שכולנו מכירים בספר. חלק מהדברים, אולי אני מגזים, שאני הכל מספר ממה של זיכרונות של נער בגיל 18, היה שם בכמה קטעים שהוא הגניב בין סיפורי המסעות שלו גם מעין שירים, משפטים כאלה שנותנים לך תחושה לכיוון הזה. ואז הוא הפתיע אותי בדבר, אני לא זוכר אם זה מופיע בספר, אומר שלושה אנשים שאני מאוד מעריך, את האחד ניחשתי לבד, זה משה דיין, השני זה שמואל שניצר, באותם ימים התפרסם מאמר שלו בנושא פייה דתית ורוח דתית, ומאיר איכשהו נמשך לנושא הזה, והאדם השלישי, אני מוכרח להגיד, פשוט שאלתי אותו פעמיים אם הבנתי אותו נכון, הוא מעריץ של בטהובן. עכשיו תגידו לי, חבר'ה, את זיכרונות שלך, ומי שמכיר אותי יודע שאני האחרון שמאמין בזיכרונות, כולל של קפוסטה, כולל של קושי וכדומה, אז לכן הדברים האלה נכתבו באותם ימים אחרי חנוכה תשכ"ו. עוד נקודה מאוד מעניינת בסיפור שלו, של הצניעות, באמת שום דבר לא אני ואני ואני, זה שני דברים. אחד, שדיברנו על פחד. מאיר הר ציון אמר בכמה הזדמנויות, אין דבר כזה לא לפחד. החוכמה היא להתגבר על הפחד. זה כבר מתחיל. אם הוא לא פחד או לא פחד, הוא אמר. אבל אתה לא יודע אם הוא פחד או לא פחד. דבר שני, שהוא אולי פה לציבור, המשפחה שלהם, גם מאיר, גם רותי, באים משום רקע דתי. וכשהם הזמינו אותי לשבת, הם אמרו לי, תראה יונה, אנחנו לא מבינים שום דבר בכשרות, אנחנו קנינו לך כלים חד פעמיים וקופסאות שימורים סגורות, תחליט אתה מה מותר, מה אסור, תגיד לנו ואת הדברים הללו. ועוד נקודה מעניינת למי שרוצה קצת בצד הצבאי, אנחנו מדברים כשנה ומשהו לפני מלחמת ששת הימים, ואז מאיר אמר לי, אנחנו מדברים צנחנים, צנחנים, את המלחמה הבאה יקבע השריון. כשאתה שומע איש שבא מהצנחנים, אומר לך כזה משפט, ואני מזכיר לכם, בלי הרקע שלנו, אלא שנה וכמה חודשים לפני כן, זה הדבר. לימים נפגשנו איתו, ובזה אני מסיים, עם עוד נקודה שמכניסה אותנו לשאלות מאוד קשות. כבר אז הוא רמז קצת, ושימון אמר את זה, ודאי הרבה כשהוא דיבר על כפפות משי, שדבקות במשימה ולא חוזרים אחורה. אז הוא אמר, ולימים הוא הפך את זה ליותר פוטה, באמצע קרב לא עוצרים לחלט פצועים. באמצע קרב, אם אתה עוצר לחלט פצועים, אתה מאבד את המומנטום, אתה מקבל יותר פצועים, ואתה לא משלים את המשימה.
הקרב, משלימים את המשימה, ורק אז מתפנים לטפל באחרים. תודה.